היי רן, רציתי להראות לך את התוכנית הקטנה שכתבתי בכדי לבצע את הפקודה טרייסראוט, כמו שאנחנו מכירים אותה, דרך הראו סוקט ליישם זאת. זאת משום שאמרתי לך בטלפון במועד הרעיון, כל כך לא הרגשתי בנוח שידעתי את התשובה בצורה מאוד חלקית ולא ידעתי לחבר נכון את ה... מידע שהבאת לך, אז לכן רציתי להראות לך שאני יכול ליישם את זה ולהגיע לתוצאות שהן טובות, כמה שיותר מדויקות ואמינות. אז בואו נראה דוגמה קטנה. אז בעצם בואו נפעיל את גם סניפר שלנו הקטן פה. בעצם התוכנה היא מאוד דינמית, מבקשת מהיוזר כתובת IP, ביתן של גוגל. גם נותנת את האופציה להקליד את הדאטה עצמו בתוך הפקד, בתוך ה-SMP section, ונותנת גם לנו לבחור מאיזה TTL להתחיל, האם אנחנו רוצים להתחיל עם TTL 1 ולקבל את כל הפריסה של ההופים, או אנחנו רוצים לבדוק את זה מ-TTL יותר גבוהים. אז בואו נתחיל עם 1 ונראה איך זה עובד. אנחנו יכולים לראות שדי קיבלנו תשובה די מהירה. ניסיתי ככה לעשות את הפקודה הזאת כמה שיותר, זאת אומרת, המינה דרך ה-SMP. יש הרבה מכשולים בדרך שאתם מיישים את זה ב-Row Socket, כי למעשה, כשאתה פותח IP Proto ICMP פרוטוקול, ברגע שאתה מבצע את הפונקציה של Receive, של קבלת מידע, אם אין בבאפר שום דבר, אז בעצם יש לך תקיעה בתוכנה. וכדי להתגבר על זה, פתחתי סוקט שני, שהוא בעצם רק הסוקט שיקבל, זאת אומרת, יהיה הריסיב, אותו סוקט שבעצם מקשיב לכל התעבורה המתקבלת, והוא מתחיל מה-PF packet, זאת אומרת, מהפריים, מה-Layer 2, ואתה צריך לפרוס אותו כמו שצריך, לא לטעות, כי זה לא מתחיל מה-IP header, אלא מהפריים, אז להוסיף עוד 14 בייטס לכל הפרסינג והספירה שלך. אז אנחנו יכולים לראות שבעצם אחרי 12 הופים הגענו לכתובת של גוגל. בואו נראה עוד דוגמה. ניתן IP אחר. ניתן לו פעם בית אחד של דאטה ו-TTL להתחיל מ-4. אז אנחנו יכולים לראות שמ-TTL 4 בעצם אנחנו מקבלים תשובות יותר רחוקות, זאת אומרת, בלי שאר התשובות של ה-TTLים היותר נמוכים. בואו נראה מה יש לנו בסניפר פה, בעצם איך אני עשיתי פרסינג נכון לכל המידע שקיבלתי. אז הסניפר הזה הוא עובד מרמה, כמו שאמרתי, ל-Layer 2. וכיוון שזה מ-Layer 2, אז צריך להיזהר מ-14 בייט ראשון. כמובן שאנחנו נחפש לכל IP בדרך, לא IP הסופי. 1111 פה ולפני זה 888, אנחנו נחפש ICMP reply שהוא 0B00 11, זאת אומרת 11 ו-0, זאת אומרת time exist TTL exist, ובעצם כך למעשה אותו ראוטר יכול להחזיר לנו תשובה עם TTL 1 בלי שהראוטרים האחרים בדרך לכיוון ההפוך, לכיוון שלנו, בעצם יעשו משהו עם ה-TTL הזה, כי הוא שם בעצם את ה-0B00 בטייפ והקוד של ה-SMP, אז אנחנו יכולים להישאר עם TTL 1 ב-IP, כמובן שאפשר לעשות עם הדברים האלה מניפולציות אחרות, אבל לא לשם כך אנחנו פה עם התוכנה. אז כפי שאפשר לראות, 6 בייט ראשונים זה של ה-Destination MAC address שלנו, ואחר כך ה-Source MAC address של הראוטר, בעצם ה-IP שמעביר לנו את כל המידע. הקפיצה הראשונה ל-888, אנחנו יכולים לראות בעצם, קודם כל, שקיבלנו פה, אנחנו ה-destination ב-IP header, ו-4 bytes לפניו, בעצם, אנחנו רואים את הכתובת IP שממנה קיבלנו את ה-TTL exist. איך אנחנו יודעים? כי אנחנו רואים פה את ה-0B00, וכמובן שאנחנו צריכים לבדוק שהפרוטוקול הוא 0-1, וכמובן צריך לבדוק אחר כך בהדר שבאמת ה-destination הוא ל-8888,
וכמובן, הסור שלנו הוא 192, 168, 188, וכך בעצם הפור בית האלה, וכך בעצם אנחנו יודעים שזה מתכוון, זאת אומרת, יש פה כוונה אלינו, למה שאנחנו בודקים, ולא סתם ICMP אחר, שאנחנו יכולים בצורות לעשות לו פרסינג ולהדביק אותו למידע שלנו. אז בואו רגע נסתכל על הקוד שלנו, ונראה איך אפשר בעצם לבצע את זה עם ה-Raw Socket, שיש כמה דברים שצריך לשים לב אליהם, אז כפי שאנחנו רואים, התחלנו פה עם, פתחנו פה Raw Socket, עם הפרוטוקול שלו IP Proto ICMP, ואנחנו אמרנו לקרנל, שמנו את IP header include באחד, זאת אומרת שאנחנו אומרים לקרנל, אל תתעסק לנו בצ'קסם וב-IP header ובטוטל לינק, אנחנו נעשה את זה עצמאית. אם אנחנו רוצים בעצם שעושה את זה, שיעזור לנו, אז אנחנו נשים את הערך 0, אבל כל עוד שיש ערך אחר הוא לא יגע בכלום. כמובן שאחר כך פתחתי עוד סוקט שמתחיל מ-F packet, מלר 2, ובעצם רואה את הכל, מרמת הברודקאסט, את כל הפרימים שאנחנו מקבלים. למה? כי יש בעיה עם ה-Raw Socket, עם הפרוטוקול IP Proto ICMP. בדרך כלל שאתה רוצה לקבל מידע אחרי ששלחת, אחרי שעשית send, ואתה רוצה לקבל receive מהבאפר, אם אין שום דבר בבאפר, הפרוטוקול IP Proto ICMP יתקע את התוכנה בעצם, ולא ימשיך הלאה כפי שאר הפרוטוקולים, לא כפי שאר הפרוטוקולים שאנחנו עובדים עם ה-Raw Socket, אז בעצם צריך לשים לב לזה. אז לכן פתחתי פה עוד Raw Socket שהוא בעצם השני, מלר 2 שהוא בעצם יאזין לכל התקשורות שאנחנו רוצים לקבל אחרי הביצוע שלה. אז אנחנו יכולים לראות שהגדרה הראשונה זה בעצם הפונקציה של ה-IP, בעצם ה-IP header שלנו. יש כמה דברים שצריך לשים לב. כמובן, אנחנו מקבלים את ה-Destination IP מהיוזר עצמו. מקבלים את ה-Total Link לאחר שאנחנו, לאחר שהיוזר בעצם הכניס את הפיילוד עצמו, את הדאטה סקשן של ה-ICMP, אנחנו נצטרך, לפני שאנחנו פונים ל-IP, לבצע חישוב, ואחר כך להחזיר את זה לפונקציה שלנו של ה-IP header, ובעצם כך למעשה אנחנו נשלח פקטות תקינות, וכמובן האחרון זה ה-TTL, שגם אנחנו מקבלים מהיוזר עצמו. אז אפשר לראות פה כל מיני בעצם חישובים, ו... אני מאוד אוהב לכתוב, ולכן אני, אפשר לראות שאני בקושי משתמש בחישובים שלי באקסה, כי בעצם כשאתה משתמש באקסה, אתה מקצר הרבה מאוד דרכים, זה טוב, אם אתה רוצה לעשות בזמן, מצד שני, אתה לא משמר, לפי דעתי, יכולת כתיבה. לאחר שחישבנו ואימרנו את הכתובות IP שקיבלנו כ-ASCII מהיוזר, הפכנו אותם והפכנו אותו לאקסה, אנחנו קודם כל, נכין את ה-IP checksum שלנו, על ידי כך שניקח את כל ה-variable, את כל המשתנים של ה-IP header, אם זה version, TOS, total, IT, fragmentation, TTL, IP proto, IP check, source ו-destination address, נשלח אותם ל-IP checksum פונקציה בעצם, שהיא בעצם תחזיר לנו מערך דו-ממדי, שבתוכו כל הערכים הללו שכרגע הם כרגע הם גם באקסה, אבל אחר כך הם הופכים לאסקי אחר כך, הם הופכים לבינארי. אני מאוד אוהב לעבוד עם בינארי, כי אני אוהב לשלוט בכל ביט שבעצם יוצא מהתוכנות שלי או נכנסות, וככה יש לי שליטה מלאה ואני יכול טיפה יותר לחפור בעומק בנושאים מסוימים. אז אפשר לראות פה בעצם ש-IP checksum מקבל את אותו values של IP header, ומחזיר לנו 2-dimensional array, array דו-ממדי, שבעצם כל הערכים הם בבינארי. כמובן שאת כל המעברים והטרנזישן שאני עושה לערכים, אני משתמש במתודות ופונקציות אישיות, זאת אומרת אם אני רוצה להפוך פה אנחנו רואים שזה כבר הפכנו את זה ל-X, ופה אנחנו הופכים את זה מ-X לדצימל, ולאחר מכן אנחנו הופכים את זה מדצימה לבינארי. זה אפשר לראות נגיד את הבינארי, התוכנה הקטנה בינארי, שהיא בעצם, בוא נראה, אפשר לראות שבעצם פה אני מבצע את כל, ה, את
כל המראות, כמובן זה משהו די פשוט, זה לא מסובך, אבל כמובן צריך לדייק פה. אני מאוד אוהב לשלוט בכל התוכנה, אז לכן אני פחות משתמש בעזרים חיצוניים. מתי שצריך, צריך, ברור, אבל מתי שלא צריך, אני מעדיף לשלוט את זה לבד. אחרי שקיבלנו בעצם את ה-2-dimensional array, את המערך דו-ממדי, אנחנו נעשה, אנחנו בעצם נחלק את כל הבינארי ביטס שלו, שיש לנו, נכתב, נחלק אותם ל-16 ביטס של קבוצות של 16 ביטס. כמובן שצריך לשים לב שלא יצא לנו פה, זאת אומרת שהחלוקה תהיה מדויקת ולא נפספס או נוסיף איזה ביט בטעות. ורק לאחר שאנחנו מחלקים את 16 ביטס, בעצם אנחנו מיישמים את האלגוריתם של IP checksum, שגם פה זה אלגוריתם אישי, שבעצם מחשב את זה על אותם 16 ביטס of binary values של ה-2-dimensional array. אז אם נלך רגע נראה את הפלט, אפשר להבין את זה יותר טוב. בואו נראה רגע את אפשר לראות את אפשר לראות את האלגוריתם, לא שהוא כזה מסובך, בבינארי, לחישוב הצ'קסם. די פשוט, זאת אומרת, אני יכול לעשות אותו יותר טוב, אבל אני די סומך עליו, כי עד היום בעצם הוא ממש משרת אותי טוב במהירות. בואו נראה את הפלט. אפשר לראות פה בעצם את כל הפלט של החישובים שלנו, אז בעצם שהתחלנו עוד פעם את התוכנה שלנו, אנחנו יכולים לראות שבעצם אנחנו מקבלים פה את ה-IP header שלנו ב-binary bits, ואנחנו יודעים שבסך הכל יש לנו 160 bits, אם אנחנו נחלק את זה ב-8, אנחנו נקבל 20 bytes ל-IP header שלנו, בסך הכל, אחרי כל החישובים. לאחר מכן אפשר לראות פה את בעצם IP checksum שלנו, שהוא בעצם מחשב את את ה-value הסופי. אחרי שיש לנו value סופי, אנחנו צריכים לבדוק לפי ה-RFC, לפי הדרישות שלו, שבעצם האורך עצמו של ה-IP checksum value הוא לא גדול מ-16 ביטס. אם הוא כן גדול, אז אנחנו, מה שאני עושה, ככה אני, זה מה שמצאתי, עצמאית, אגב, אני לוקח מצד שמאל את הביטס, שבעצם גורמים לו להיות יותר גדולים מ-16 ביטס, ולאחר מכן מבצע עליהם, גוזר אותו בעצם מהוואליו המקורי, ומחשב חיבור ביניהם עוד פעם, קסור גייט של IP checksum ביניהם. ואז בעצם ככה אנחנו עושים, בעצם ככה אנחנו מקבלים תוצאה מדויקת, לפי הדרישות של RFC. אחר כך, כמובן, אנחנו פונים ל-ICMP פרוטוקול. פה בעצם אנחנו צריכים לטפל בדאטה ששלחנו. אוקיי? אז בעצם אני מחלק את הדאטה ל-2 bytes, כל ASCII byte הוא 8 bits, 1 byte, byte 1, ובעצם, סליחה, וככה בעצם, שאני מחלק אותם, רגע, כשאני מחלק אותם לקבוצות של 2 bytes, אז בעצם יהיה יותר קל לי לחשב את הצ'קסם, שאני אוהב לחשב את זה על 16 bits של קבוצות. כמובן, אני עושה פה הרבה משחקים עם הביטס, מסטרינגים ל-array, מ-array ל-2-dimensional array, ככה בעצם אני שומר על כושר של כתיבה בעצם, לא מעבר לזה. אז אפשר לראות פה ה-ICMP בעצם גם דאטה וגם הדר מגיע יחדיו, מגיע ל-256 ביטס. לאחר מכן אנחנו גם מחשבים את הצ'קסם שלו, ה-ICMP צ'קסם עם אותו אלגוריתם, ופה עוד פעם אנחנו בודקים אם יש לנו איבר סופי שהוא גדול מ-16 ביטס, כמו שאנחנו רואים פה, אז אנחנו ניקח פה, זה למעשה 19, אז אנחנו ניקח את השלושה מצד שמאל, נגזור, ועוד פעם נחשב עליהם את ה-ICMP checksum. אחרי שיש לנו את זה מוכן, אז אנחנו יכולים לעבור למנגנון הראשי בעצם של התוכנה. בואו נראה, פה אנחנו רואים את ה-ICMP פונקציה בעצם, עם כל החישובים של ההדר והדאטה, כמובן שצריך להיות מדויק כדי לא ליפול ולא לשגות.
פה בעצם אנחנו מתחילים את הפונקציה המרכזית של של התוכנה עצמה, שבעצם היא שולחת כל פעם שאנחנו קוראים לפונקציות של ה-IP ושל ה-ICMP, היא שולחת לאותו, קודם כל ה-TTL עצמו שאנחנו מעלים אותו כל פעם, זאת אומרת, אם אנחנו מתחילים מאחד, אז מאחד ואילך, ואנחנו כמובן צריכים לקבל תשובה. אז אפשר לראות פה שאני משתמש בסוקט שונה, טרייס 2 מטרייס 1, מהשליחה, כי כפי שאמרתי לגבי התקיעה של ICMP פרוטוקול, שאנחנו עובדים ברוב סוקט. אז בעצם אנחנו נקשיב לדברים שנקבל, ובעצם אנחנו מקסימום נחזור פעמיים על IP מסוים, על TTL מסוים שלא קיבלנו ממנו תשובה אמינה. זאת אומרת, אם קיבלנו כוכביות, לא קיבלנו שום דבר, לא תפסנו שום דבר. כמובן שאנחנו נקביל את כל התוכנה הזאת בדרך כלל, ככה אני ראיתי את זה, ממוצע של 20, מקסימום 20 חזרות, או עד שאנחנו נקבל את ה... תשובה הסופית שלנו, שזה יהיה ISMP reply רגיל, ואנחנו גם נוודא שאותה כתובת שמרצילה לנו, זו אותה כתובת מלכתחילה ששלחנו את הטרייסר. אז אפשר לראות פה בעצם שאנחנו תופסים פה את ה-FB00, וכמובן את ה-ISMP reply רגיל, אם זה מ-888 כמובן. וזהו, כעיקרון, ככה כתבתי אותה, שמתי אותה, היא עובדת די מהר. אפשר עוד כמובן הרבה להוסיף ולשפר אותה, אבל זה ככה בשביל ככה להסביר את עצמי יותר טוב שלא הצלחתי כמובן, ורציתי להראות לך שאני כן יודע טיפה. וזהו, אז ככה בעצם שמתי את זה. זהו, תודה רבה על ההקשבה, ונשתמע. תודה.